שלום לפרשנים שנמצאים איתי כאן באולפן וילוו אותי עד אחת. המזרחן אלי אבידר, עוד מעט נחבור גם אליך, ניצב מיקי לוי בדימוס לשעבר, מפקד מחוז ירושלים, והעיתונאי רוני שקד, ידיעות אחרונות. ניצב מיקי לוי, זה מוצדק? ההיערכות הזאת מוצדקת? אנחנו שומעים, תודה לאל, עד עכשיו הכל עובר בשקט. אני מעריך שהכל ייגמר בשקט מלבד מוקדי חיכוך בצפון ירושלים, קלנדיה, מחסום קלנדיה, צור באר, הכפר עיסאוויה, היו מוקדים מקומיים שכוחות משטרת ירושלים אמונים לטפל בהם. ישנם מקומות חיכוך שלא לוקחים סיכון, כמו הר הבית. הגבלת המתפללים, גיל המתפללים בכניסה להר הבית מחייב את המציאות. טוב עשה מפקד המחוז שקיבל את ההחלטה הזו. הר הבית הוא חבית חומר הנפץ של המזרח התיכון. אני בהר הבית לא לוקח שום סיכונים. פריסת הכוחות היא בהחלט מוצדקת. החלק הצפוני, כן. אם אנחנו מדברים עליו, חלקה הצפוני של מדינת ישראל, לא הוכרזה שום שביתה כללית. תלמידים הולכים לבתי ספר. ראשי הציבור הערבי הבינו ממאורעות קודמים, ואני אציין דווקא את מאורעות אוקטובר 2000, שהיו מאורעות מאוד מאוד קשים, הזיקו לשני הצדדים. כל צד הפיק את הלקחים. כלומר, רוני שקד, זו הפקת לקחים או הצהרת כוונות. בעצם, אם כולם הולכים לבית הספר, כל עסקי המסחר פתוחים, זו הצהרת כוונות כהפקת לקחים מהשנה שעברה אולי. אכן כן, כפי שאמר לי צו בדימוס מיקי לוי, אבל תרשי לי להעיר הערה קטנה. אם הייתי היום איזה רץ מרתון שמגיע מקניה, או איזה חייזר שיורד ומגיע פתאום לישראל ושומע את החצי הראשון של המהדורה, הייתי כולי רועד. אני לא זוכר שזה היה ככה אפילו בערב יום כיפור בששת הימים, ואני זוכר את השידורים. מה קרה? רבותיי, הפלסטינאים החליטו על מה שהם קוראים מופע תודעתי. סליחה, כיוון שאז זה לא היה רוני, אז אולי עכשיו למדו לקח. אבל אני אומר, הפעם גם המודיעין שלנו, הפרסום, שאני אומר מופע תודעתי, זה לא מושג שאני המצאתי אותו, זה מושג של המודיעין הישראלי, שהודיע כבר בלפני שבועיים, הפלסטינאים מתכוננים למופע מצג תודעתי, על מנת להעלות את הנושא הזה למעלה. הם לא התכוננו, לא לאלימות. חמאס אין לו היום שום רצון ושום כוונות לעשות חיכוך. ערביי הגדה המערבית, הפלסטינים בגדה המערבית, הם במצב כל כך ירוד, שאם יגיעו 300 אנשים היום להפגנה, כמה ילדים באזור קלנדיה או באזור בית לחם, זה עדיין לא יוצר שום דבר. אז למה זה שונה בעצם? הסורים עסוקים בעניינם שלהם, וגם חיזבאללה היום לא רוצה את הדבר. אז למה, מיד אלי אבידר, אני אתן לך את זכות הדיבור, אבל למה ניצב בדימוס מיקי לוי זה שונה מהשנה שעברה? אנחנו רואים איך זה מתחיל, שנה שעברה היינו מופתעים. אני מעריך שהשנה ביצעו הערכות מצב, הפיקו את הלקחים ממה שקרה בשנה שעברה, אספו יותר מודיעין, אין ספק, קיימו יותר שיחות, אין יותר מובהק מזה, אין שביתה כללית, האנשים הולכים לבית הספר, עולם כמנהגו נוהג, החיים הם חיים סדירים, כולם מבינים מה החבית חומר הנפץ הזו, אם היא תתפוצץ מה היא תגרום לכולם. גם הצד השני, ערביי ישראל, הפיק את הלקחים. אוקיי, אז עכשיו אלי אבידר, אני רוצה באמת לשאול אותך, איך אירועי האביב הערבי שעוד לא הסתיימו, סוריה והאזור לגמרי לא שקט, איך זה משפיע? א', אנחנו לא רואים כל כך השפעה, אנחנו רואים שיש שני צירים שמארגנים את ההפגנות ברחבי העולם הערבי. הציר הראשון זה הרשות הפלסטינית, ויש בן אדם שצצים לנו כוכבים בימים האחרונים, אחד בשם סעיד יקין, אחד האנשים שכתב את אחד הספרים היותר ארסיים כנגד מדינת ישראל, נושא הנורמליזציה. האיש הזה הוא המתאם של כל הסיפור מול הארגונים הפרו-פלסטינים האמריקאים והאירופאים, והציר השני זה ארגון שכדאי לשים אליו לב, נקרא אהל אל-בית, שזה בית הנביא בעצם, זה ארגון שיעי מיסיונרי שפועל במצרים, משכנע סונים להפוך לשיעים, ואיראן פה באמת פעילה, ולכן אני הייתי הרבה יותר רגוע בזווית של הרשות הפלסטינית, הרבה יותר באי ודאות לגבי מה שיקרה בלבנון וגם מכיוון סוריה, כיוון שכאן הארגון הזה אהל אל-בית יש לו אינטרס משמעותי לשנות את אותו דיסק שקיים כיום בשנה האחרונה של מלחמת שיעים סונים, ובעצם לעשות איזשהו שיתוף פעולה שיעי סוני כנגד מדינת ישראל. אבל אני חייב להעיר פה הערה על מה שאמר מפקד המחוז הצפוני. כן. האיש השתמש במושג האוכלוסייה התבגרה. אני רוצה לומר שזה דבר לא נכון לומר.
האוכלוסייה הערבית בצפון הארץ היא אוכלוסייה שמבינה, רובה שוחרת שלום. אכן התגברה לפני 20 שנה. רובה נאמנה למדינת ישראל, רובה המוחלט, זהו מיעוט שחי בתוכנו, ואנחנו צריכים לכבד אותו ולא להשתמש במושגים כאלה. זה פשוט מקומם ולא צריך לומר את זה. אבל לעומת זאת, אלי, יש דור צעיר היום, והדור הצעיר הוא הרבה יותר מיליטנטי, הרבה יותר לאומני, וערביי ישראל, הדור הצעיר, במיוחד אחרי התגברות ההשכלה וההליכה לאוניברסיטאות, צמח לנו דור הרבה יותר לאומני. אבל אני לא מסכים. אני חושב שאנחנו יותר מדי מתרשמים מאנשים כמו חנין זועבי, אני לא מדבר על חנין זועבי, כן, אבל בטוחים שהגברת הזאת, שהיא כאילו מייצגת את הדור, אני רואה את הדור הצעיר הזה באוניברסיטאות, אני רואה אותם מנסים להשתלב, אני רואה אותם בכל המחלקות בבתי החולים, אבל הזהות שלהם הפלסטינית מתחזקת. מדובר במיעוט שחי בשלום בתוכנו, ואנחנו צריכים ללמוד לכבד אותו, וכן לא לפגוע, אני אומר, וכן לטפל באלה שמנסים לקומם את אותו מיעוט, אבל לא צריך להשתמש במושגים האלה, ובטח לא ביום הזה. רק עוד הערה קטנה באמת על האביב הערבי, מה שאלי פה התחיל. האביב הערבי פסח על ערביי השטחים, ופסח על ערביי ישראל. האביב הערבי עקף אותם, הם בכלל לא חלק. השיח הציבורי של האביב הערבי ניסו להשתמש בו, לא הצליחו. אין פה אביב ערבי, ואין פה לא להשוות את ההפגנות, ולא לעשות קשר ביניהם. עוד שאלה אחת לשלושתכם, ניצב בדימוס מיקי לוי, למי יש בכל זאת אינטרס, אם בכלל, להציס את השטח עכשיו? אני מעריך שבכל פורום יש קיצונים שרוצים להציס את השטח. יש גם בין הפלסטינים כאלה שרוצים להעלות את האישו הפלסטיני על שולחן המשא ומתן העולמי. גם מעברי אני יכול להגיד לך שכשהיו אירועים קשים בהר הבית והנושא הפלסטיני היה שוקע, ערפאת אמר במילים פשוטות: לכו להר הבית ביום שישי, תבצעו הפרות סדר כדי שהמשטרה תפרוץ פנימה ויהיו הרוגים. הוא היה צריך דם על הר הבית. זה לעשות קולות ולהירגע, זה לא מעבר לזה. אבל לא רק ברשות הפלסטינית, בואו ניקח את התנועה האסלאמית של ערביי ישראל. מה שקורה בחודשים האחרונים בנושא, מה שאנחנו קוראים אל-חרם אל-שריף, אל-הר הבית, אל-אקצה, שכל אחד קורא לו, המקום הזה הפך להיות לזירה של מאבק דתי, לא רק לאומי, לא רק טריטוריאלי, לא רק אתני. הסכסוך פה בגלל התנועה האסלאמית והדרך שבו היא מתנהגת הפכה את הנושא לדתי פרופר, ואני חושב שלהם יש היום את הרצון להבעיר את השטח פה. אלי אבידר, לפני שנלך לפרסומות, הרשות הפלסטינית, ענת, צריך לזכור שקרן המטבע הבינלאומית פרסמה נתון שהרשות הפלסטינית חסרים $500 מיליון כדי לסיים את שנת התקציב הנוכחית, כיוון שנפסקה תנועת התרומות לרשות הפלסטינית. הרשות הפלסטינית באמת הייתה רוצה לעשות אירוע תודעתי, לחזור לסדר היום הבינלאומי, לחזור לסדר היום הערבי. הם פשוט נפלטו ממנו והעולם הערבי לא מתעניין בהם. אחד הדברים החשובים, לא ליפול למלכודות שלהם, במיוחד לא ביום הזה. אוקיי, אנחנו עושים הפסקה לפרסומת, מיד חוזרים. טוב, אנחנו ממשיכים עם האורחים שלנו כאן באולפן. אלי אבידר, מנהל פורום מזרח תיכון חכם, ניצב בדימוס מיקי לוי, לשעבר מפקד מחוז ירושלים, והעיתונאי רוני שקד, ידיעות אחרונות. אני כן רוצה להמשיך ולהתעכב עוד טיפונת עד לסיום השעה אולי על ערביי ישראל, כשבעצם ממה שאנחנו מבינים, לפחות מהוויכוח ככה בין שניכם, אלי אבידר, רוני שקד, הציבור הזה מבולבל. אולי הוא עדיין מחפש את דרכו או מחפש אותה מחדש. ודאי, הזהות של ערביי ישראל זאת אחת הבעיות המרכזיות, והם מחפשים את הזהות שלהם בתוך מדינת ישראל, כאזרחי מדינת ישראל, או כאזרחים בישראל, לא במדינת ישראל. אם אנחנו מזכירים למשל את חברת הכנסת זועבי, אז זה קונסיסטנטי, זה ודאי, אבל אני חושב שיש להם, במיוחד בשנים האחרונות, מאז למעשה 73, יש בכלל מגמה של חיפוש הזהות בקרב ערביי ישראל, אבל מצד אחד יש תהליך של השתלבות בתוך המדינה, ובואו ניקח את השבוע הזה, אני אמרתי לך, יש פה שבוע אנומלי, לא נורמלי. אני לא רוצה לעשות פה ולא לגלוש לפוליטיקה, אבל אני חושב, אולי זה טוב, שמי שבחר את מופז היו הקולות הערבים.
ופה אני אומר את זה בדבר, ואני בעד זה שהם ישתתפו במשחק הפוליטי בתוך מדינת ישראל, והם יודעים לנצל את המשחק, ואנחנו גם יודעים לנצל אותם. ולכן הוא קיבל שם 10,000 קולות, אחוזים לא נורמליים, ומצד שני, היום הם מציינים את יום האדמה. ויום האדמה עבור ערביי ישראל זה אחד הימים החשובים ביותר מבחינתם. זה הפך להיות לחג לאומי, לציון לאומי שהפך להיות מאירוע של ערביי ישראל לאירוע של כל הפזורה הפלסטינית באשר היא, וזה מציין פה את מה שהם קוראים את הכיבוש הישראלי, את ההשתלטות הישראלית, את הפקעת האדמות, ואת הנושא של מה שהם צועקים אותו בכל רם ויצעקו גם היום, הנישול שלנו מתוך ישראל. עדיין ניצב בדימוס מיקי לוי צריך לעשות את ההבחנה בין ערביי ישראל מהדרום לצפון למרכז. כלומר, יש פה, בזמנו ידענו לעשות את ההבחנה הזאת היטב. אני חושב שגם היום ההבחנה הזו נעשית היטב. יש שוני מהותי בין הבדואים שהתקרבו לאסלאם סו-קולד לבין ערביי הצפון, שהם הרבה יותר מתקדמים, גם ברמת החינוך, גם ברמה הכלכלית. אני רק רוצה לצורך העניין או לחדד את הנושאים האלה או את האווירה כאן, להזכיר את השייח ראאד סלאח ברשותכם. השייח ראאד סלאח, שאגב מדינת ישראל השכילה לטפל בו היטב, הוא מורחק בשנתיים האחרונות והוא מקורקע בחלק הצפוני. השייח ראאד סלאח מנסה שנים להצית את השטח עם הסיסמה אל-אקצא בסכנה. אנחנו רואים וההמונים רואים שלא קורה דבר באל-אקצא. נהפוך הוא, מדינת ישראל שומרת על המקומות החשובים והקדושים לאסלאם. אי אפשר למכור לוקשים לערביי מדינת ישראל לאורך כל הזמן כשקוראים שלא קורה באל-אקצא שום דבר. אבל באמצעות אל-אקצא הוא העלה את אל-אקצא למפה של כל המוסלמים בעולם, והפך את אל-אקצא לסמל. אבל רוני זה תמיד היה. אבל זה תמיד היה. השימוש בדת כפלטפורמה פוליטית זה ידוע ואנחנו מכירים את זה. זה לא מהיום. גם אפילו המופתי חאג' אמין אל-חוסייני הפך את זה, ושייח ראאד סלאח הלך בעקבותיו ופשוט העלה את הנושא לראש סדר היום הערבי, לא האסלאמי. אלי אבידר, אתה חולק או מסכים? אני חושב שהתנועה האסלאמית היא כישלון פוליטי. הם כבר 30 שנה צועקים את אותם סיסמאות נבובות והם לא גדלים אלקטורלית. אחמד, אותו שייח ראאד סלאח, כישלון, אבל הדבר שחשוב לומר כאן, רבותיי, צריך ללכת למחלקות בהדסה, צריך לבקר במחלקות בבלינסון, צריך לראות את הדו-קיום מתקיים. אני באופן אישי הוזמנתי לפורום של דיאלוג בין שפרעם לקיבוץ הרדוף. צריך לראות את האנשים הצעירים, הם לא אוהבים את חנין זועבי. חנין זועבי זה איזושהי דמות הזויה. תגיד, זה לא מיעוט? אתה לא מדבר על איזשהו מיעוט? אני חושב שזו המנהיגות הפוליטית שהקהילה בתוך מדינת ישראל מצליחה להצמיח בשלב זה, והם מיואשים מזה. אבל הדבר שחשוב לומר, פה רוני זרק מילה לגבי דיר אל-אסד. קודם כל חשוב מאוד שערביי ישראל יצטרפו למפלגות ציוניות. חשוב מאוד לחבק אותם, חשוב מאוד שהם ייכנסו, ולא רק כקבלני קולות. חשוב שהם יהיו חלק מקדימה וחלק מהליכוד וחלק מהעבודה, כמו שהם תמיד היו. אבל בשנים האחרונות, לצערי, אנחנו דוחפים אותם, אנחנו מתעקשים להכריז עליהם כעל גיס חמישי, וזה לא המצב. והמגמה היא התחזקות המגמות הערביות האנטי-ציוניות בתוך החברה הערבית. טוב, אני מציעה, במקום ייתנו יקבלו, יצטרפו יקבלו. בואו נעשה רגע הפסקה. נעשה הפסקה, נחזור לאסף פוזיילוב בדרום. קטענו אותו קודם בשל קו משובש. אסף? כן, ענת. אז ממש בהמשך ישיר לשיחה שלכם באולפן על ערביי ישראל, הבדואים והקשר שלהם לפלסטינים ולתנועה האסלאמית, אפשר לומר שכאן בנגב התושבים הבדואים מנסים היום, כמו שהם עושים בכל השנה, לקשור את המלחמה שלהם על האדמות בנגב ליום האדמה ולפלסטינים. הם מקיימים עצרת אחת ברישיון בכפר הלא מוכר ואדי אל-נעם הסמוך לדימונה היום ב-3. לעצרת הזאת יגיעו אלפים, וכמו בעצרות הקודמות, גם בזו אמורה להיות נוכחות מורגשת מאוד של התנועה האסלאמית. יושב ראש התנועה האסלאמית הדרומית חמד אבו דעבאס הוא תושב רהט, הוא גם נעצר בעבר לאחר שהיה למרמרה. ראאד סלאח, יושב ראש התנועה הצפונית, גם ביקר לא מעט באזור בהקשר הזה של עצרות קודמות, לא ברור אם הוא יהיה גם היום. בעצרות הקודמות היו עשרות גלים של התנועה האסלאמית שעובדת קשה מאוד כל השנה כדי ליצור ולחזק את הזהות הפלסטינית בקרב הבדואים הישראלים,
והם מנסים לקשור את המאבק הפלסטיני למאבק של הבדואים בתוכנית הלאומית לסיום בעיית האדמות, תוכנית פראבר שהבדואים מתנגדים לה. רק נזכיר שבמסגרת התוכנית המהפכנית הזאת הבדואים יקבלו בין 100,000 ל-200,000 דונם אדמות שירשמו על שמם בטאבו, שזה מהלך די מהפכנים, גם יקבלו פיצויים של אלפי שקלים על כל דונם נוסף שהם תובעים. הם מתנגדים לזה, והעצרת היום תהיה בסימן ההתנגדות הזאת. בעצרות הקודמות גם נשמעו קריאות נגד מדינת ישראל. היום הפעילים המרכזיים בתנועה האסלאמית שאיתם ניסינו לדבר סרבו להתראיין. במשטרה אמרו לנו שהם לא צופים כאן הפרות סדר, הכוחות ערוכים לכל מקרה שלא יהיה. ולפני התפילות היום אנחנו שמענו את לבד אבו עפה, שהוא ראש ועד הכפר שבו תתקיים העצרת היום. נשמע. מאפיין את היום הזה, הוא בא בתקופה של דוח פראבר, הדוח שמנסה לשיר את הבדואים מהאדמות שלהם. זה דבר שאנחנו מתנגדים אליו בתוקף, ולכן הוא קם במיוחד בוואדי נעם, כי וואדי נעם היא הראשונה שמאוימת בפינוי מהאדמות שלהם. אנחנו נמנע את האלימות בדרך שא' זה לא מרוחק מכל היישובים, וזה באמצע המדבר, וזה מרחק גם מהכביש הראשי, ולכן לא תהיה הפרות. וגם אנחנו, יש לנו הרבה אנשים שהם מבטחים את האיום הזה. כן, אז הוא אומר שלא תהיה אלימות, הוא מבטיח, מה שכן בטוח שיהיה המון שלהוב יצרים ושלהוב המונים ונאומים מלאי פאתוס. ומשפט אחרון, ענת, בנוגע להיערכות צה"ל מול רצועת עזה ביחס לצעדה של הפלסטינים היום, מצה"ל נמסר לנו שאין היערכות מיוחדת בצד הישראלי לקראת יום האדמה. הם אומרים שכוחות צה"ל תמיד ערוכים להתמודדות עם כל הפרת סדר שתהיה מאזור עזה. תודה רבה לך, אסף פוזיילוב. אנחנו רוצים להתחיל לסכם. ברשותכם, שורה תחתונה שלך, ניצב בדימוס מיקי לוי. קשה קצת לשאול את השאלה איך זה ייגמר, אבל אנחנו רואים בינתיים הכל שקט. על פי הסימנים, מערכות המצב, אני מעריך כי היום יעבור בצורה שקטה יחסית, אם לא יהיה אירוע קיצוני, כגון נפגעים בנפש, לאחר כמה שעות של הוצאת קיטור בכל המוקדים, השקט יחזור. רוני שקט. אני לא מזלזל במה שקורה, צריך לזכור שאנחנו עדיין בסכסוך בלתי נשלט אל מול החברה שלמה פלסטינית ומול כל המדינות הערביות. צריך ללמוד את זה טוב ולהיזהר לא ליפול למלכודות של מלחמה תודעתית שמבצעים נגדנו וימשיכו אותה. אלי אבידר? אני חושב אני לא יודע כיצד היום הזה יסתיים, אבל אני כן רוצה לומר שהרשות הפלסטינית יש לה אינטרס גדול להעביר את היום הזה בשקט, כיוון שהם לא רוצים להפריע למהלך הבחירות בארצות הברית. הדבר האחרון שהם צריכים זה ליצור כאן משבר שיפריע לאובמה להיבחר פעם נוספת. אני מודה לכם, תודה רבה. תם ולא נשלם, כמו שאנחנו נוהגים לומר אצלנו. תודה, ואנחנו לנושאים